ולוג מצע יום 3. What did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just disappointed. ניקיטוש עוזב אותי לעבודה. תלך, קיש! אני אראה. קיש, לך! כן, זה מתארגן. סתם, תישאר. תמיד שהוא הולך לעבודה זה מאוד עצוב. ממש עצוב לך. אבל ככה אני יכולה להיות לבד בבית ולעשות מה שביי. אני אעשה פה מסיבה עם מלא אנשים. וואלה. סתם. בכל מקרה, אני רוצה היום להעיף מלא דברים מהבית. כי יש דברים שאני לא צריכה יותר, יש דברים שסתם תופסים מקום, שאני לא משתמשת בהם. אז איך אני אוהבת להגיד? עושים סדר! יאללה, בוא נתחיל קודם מהחדר עבודה שלי. בסקית אחת אני אשים את כל הדברים שאני יכולה פשוט להביא אותם לחברים, משפחה, לתרום אותם. ובסקית השנייה אני פשוט עושים את כל הדברים שהם לא במצב טוב ואולי אני יכולה למחזר אותם. וכרגיל, כשאני יודעת שמשהו הולך לקחת לי מלא זמן, אז אני בדרך כלל אוהבת להקשיב לפודקאסט, פחות למוזיקה. אני אוהבת כזה להקשיב לדעות של אנשים בכל מיני נושאים וכאילו כזה להיות זבוב על הקיר. וואלה, מעניין אותי לשמוע, תגידו לי אם אתם מקשיבים לפודקאסטים. ואם אתם כן מקשיבים, אז על איזה פודקאסטים אתם ממליצים לי? אני תמיד אוהבת להקשיב לפודקאסטים חדשים. ואני אדליק מזגן, למה קפוא, חם. זהו חברים, הקיץ הגיע ברבק. חייב לסדר את זה ולהעיף מכאן מלא דברים. והבלגן במגירה השנייה, אומייגאד. בוא נתחיל כבר, בקיצור. זה הולך להיות בירוך. אין מצב שבקיצור. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. רוקנתי את המגירות וכל הדברים שאני הולכת להביא לאנשים שמתי בצד הזה, וכל הדברים שאני הולכת להשאיר לעצמי שמתי בצד הזה. אני עכשיו הולכת לסדר את זה כי יש כאן דברים שלא צריכים להיות במגירות, הם צריכים נגיד להיות לא יודעת מה בחדר מקלחת. אבל לפני, כמו שאתם רואים, אני חייבת לנקות. זה כאילו צועק מיכל, אם כבר פסח אז מה קורה כאן, מעיין אהובה. Come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. עוד לא סיימתי, אני רוצה גם לסדר את המגירות אלכס שלי, כי אני זוכרת ש... טוב, זה ריק. אבל המגירות גם מבולגנות, ואני צריכה לעשות כאן סדר, ולסדר את זה לפי קטגוריות. וואו, מה הולך פה? בלגן של הסמכות. יש לי מלא דברים להעיף, וואו. אני ליטרלי פשוט זרקתי מלא דברים פנימה. ככה אני נפטרת מבלגן בצורה הכי מהירה שיש. זה לא פתרון, צריך גם לסדר את הבפנים של המגירות. עשיתי קצת בלגן, כי רוקנתי את כל המגירות, כי כמו שאתם רואים, תראו מה זה הלכלוך הזה. וגם בפנים אני חייבת לנקות. Let's do it! טוב,
תראו איזה יפה, ניקיתי את זה, ועכשיו אני אכניס דברים לתוך המגירות. Life lessons come one in a dozen, the other 11 is something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 is something from nothing. Life lessons come one in a dozen, the other 11 is something from nothing. Life changes, just open the door, one thing's certain, I'll always be yours. ציור קצר של איך האלקס עכשיו נראה, כאן זה כל המשקפי שמש, ובמגירה השנייה זה דברים רנדומליים, כאן תכשיטים, וכאן זה כל מיני מכשירים ישנים שיש לי, וכאן זה כל השיער, מסריקים, ומחברות, וכאן זה כל המסמכים שלי, מכשירים רנדומליים, תיקי איפור קטנים שאני אשתמש בהם לכל מיני טיולים, ככה המגירות של השולחן עבודה שלי נראות עכשיו. כאן יש בעיקר כזה כלי כתיבה, כל מיני דברים גם רנדומליים, כל המדבקות האהובות עליי. ובצד השני, אז יש כאן בעיקר קבלים וכל מיני ציוד למחשב ולמצלמה שלי. זה הכי מסודר שהצלחתי לעשות. אלו כל הדברים שאני לא הולכת לשמור. אני הולכת, אתם יודעים, להביא אותם לחברים, משפחה, ומה שנשאר והם לא ירצו, אז אני פשוט אתרום את זה. אז עכשיו אני אכניס את כל זה לסקית. הסקית שהולכת למחזור חצי מלאה, והסקית של הדברים שאני מביאה גם חצי מלאה וסופר כבדה. עברנו לחדר מקלחת, שאתם יודעים שסידרתי את זה ליטרלי לאחרונה. יש כאן כמה מוצרים שסיימתי, שלושת המוצרים האלו הולכים למחזור. אופה, נשאר כאן בול שתי מסכות עיניים אחרונות. למה לא ננצל מה שנשאר עד הסוף? זה כזה קר על העיניים, איזה כיף זה. ועכשיו אפשר למחזר. עברנו לארון בגדים שלי, או יותר נכון להלבשה התחתונה, גרביים, עניינים. אני חייבת דחוף לסדר את זה. אני הולכת להעיף מכאן בתקווה שהרבה דברים. איך עד עכשיו הסתדרתי עם הדבר הזה? אני אפגש אחרי שזה יהיה מסודר בעוד 3, 2, 1. סיימתי. בשקית הזאת אני אשים את כל החזיות, תחתונים, גרביים שאני לא שומרת. מן הסתם אני לא אביא אותם לאף אחד, כי הם לא במצב טוב. בוא נגיד השתמשתי בהם יותר מדי. ואני חייבת להגיד שנפטרתי ממלא, אני סופר גאה בעצמי. כאן סידרתי את כל הגרביים שלי, וכאן סידרתי את כל התחתונים שלי, וכאן את כל החזיות, טופים, ואת כל החגורות. איזה יפה זה לראות את זה ככה מסודר, נכון? בסלון אין איזה משהו שבא לי להעיף, אבל במחסן יש כמה דברים. יש לי יותר מדי חם צוואר עם הצבא, אני לא צריכה הרבה, אני צריכה גג אחד, שניים. הצעיף הזה כבר לא הסטייל שלי, אז גם אני לא צריכה. הכובע גרב הזה אני לא אלבש. גם כובעי צבא אני לא צריכה יותר מדי. את הביגוד של הדמויות שלי עדיין אין לי את האומץ להיפרד מזה. אני עדיין שומרת את זה. יש לזה ערך סנטימנטלי בשבילי. מה זה? לא נפטרתי מהדברים האלה? הצעיף הזה לא צריכה, גם את זה לא. הצעיף של המורה נירית, הדמות ששיחקתי, לא. מסתבר שהייתי בהישרדות. אני גם לא צריכה. הצעיף הזה גם לא. ביי. כל הצעיפים והכובעים שכאן אני אשמור ואשים במחסן. וכל הצעיפים והכובעים שאני לא צריכה, אז אני אתרום, כי באמת שהם במצב מעולה. וזהו, סיימתי. אני לא חושבת שיש עוד איזה משהו שבא לי להעיף בבית. ואם כן, מקסימום יהיה עוד ולוג. סך הכל מילאתי 3 שקיות, וסיימנו. אגב, הוולוג הזה מוקדש ליקרת ליפשיץ, שביקשה ממני שאני אעיף דברים מהבית. אז אם אתם רוצים גם ככה הקדשונת בוולוג, תגיבו לי מה הייתם רוצים שאני אעשה בוולוגים. ואם אתם נהנים מהוולוגים, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק.
זמן לנוח. ביי, שרופה עליכם.